תודה רבה מאוד לשר הכלכלה אלי כהן על דבריו החמים וגם על התמיכה היומיומית שאנחנו זוכים לקבל ממנו בכל תחומי הפעילות שלנו. ברוכים הבאים לאשקלון. אני רוצה להתחיל טיפונת בסיבות שהביאו אותנו לכנס את כל קהילת התחרות הבוקר דווקא לפה, לאשקלון. אז בסבב ההתלקחות האחרון בעזה בנובמבר 2018 נורו יותר מ-460 רקטות אל עבר עוטף עזה ואשקלון. באשקלון נהרג אדם ועוד 50 נפצעו, חלקם באופן קשה, ועשרות מבנים נפגעו. בקיץ שלפני כן נשרפו יותר מ-32,000 דונם בסביבות עזה, 12,000 דונם של שמורות טבע וגנים, 10,000 דונם של שטחי קק"ל, 4,000 דונם שטחי חקלאות ו-6,000 דונם שטחים פתוחים. בין 75% ל-95% מהילדים בשדרות בטווח הגילאים של 9 עד 14 פיתחו סימפטומים של הפרעה. כל אלה הביאו אותנו להחלטה שהשנה אנחנו כאן, באשקלון, יחד עם האנשים ששגרת החיים שלהם לאין ארוך יותר קשה משלנו. כשם שאני שמחה לברך את כולכם שהצטרפתם היום לכנס הרשות באשקלון, אני שמחה גם לברך את קבוצת הסטודנטים שהצטרפה אלינו היום ממכללת ספיר כדי ללמוד על ההתפתחויות בעולם התחרות. ובואו לא נאכזב אותם, בואו נעבור באבחה גם לעניינים של תחרות. בשנת 2015 עברה הרשות טלטלה גדולה שהעמידה את עצמאותה בסכנה. שלא שומעים אותי? אוקיי, כולם שומעים אותי עכשיו? בשנת 2015 עברה הרשות טלטלה גדולה שהעמידה את עצמאותה בסכנה ואת יכולתה לשמש כגורם מקצועי אובייקטיבי בסימן שאלה. אנחנו עומדים היום 4 שנים אחרי האירועים האלה ונראה שעוצמתה של הרשות חזקה מתמיד. איש אינו חולק על עצמאותה של הרשות ויכולתה להחליט החלטות ללא התערבות או לחצים פוליטיים. הרשות קשובה לעמדות שונות, דעות שונות, השקפות שונות, אך החלטותיה מתקבלות על בסיס השקפת עולם יציבה ומתוך הבנה ברורה באשר לתפקיד שלה ולמשימות שלה. הרשות עושה שימוש הולך וגובר בכל כלי האכיפה שניתנו לה, והיא עושה את זה בצורה עוצמתית יותר מבעבר. היא מטפלת בנושאים שלא טופלו בעבר. הרשות מסוגלת היום לבצע מחקרים כלכליים מורכבים עם מחלקת מחקר בעלת יכולות מעולות, והשנה הצטרף אלינו גם דוקטור אורן ריגבי מאוניברסיטת בן גוריון כדי להוביל את חטיבת המחקר ברשות. לא פחות חשוב מזה, הרשות רקמה מערכת יחסים של שיתוף פעולה עם שורה ארוכה של רגולטורים ומשרדי ממשלה ועובדת איתם בשיתוף פעולה ומתוך הידברות על קידום תחרות במשק. קולה נשמע במכרזים גדולים, קולה נשמע בדיונים על הצעות חוק, קולה נשמע בכנסת וקולה נשמע גם ברפורמות שבאו לקדם את התחרות. ב-1 בינואר 2019, יומה האחרון של הכנסת ה-20, הושלמה חקיקת הרפורמה של חוק ההגבלים העסקיים, והוא הפך להיות חוק התחרות הכלכלית. חודש וחצי קודם לכן, הושלמו תיקוני פטורי הסוג, שהיוו חלק בלתי נפרד ממה שאנחנו ראינו כרפורמה. הרפורמה כוללת שורה של הקלות. פחות מיזוגים שצריך להגיש אותם, קיצור התקופה של בדיקת פטורים, הרחבת הסלף-אססמנט, פחות בקשות לאישור הסדר כובל שצריכות להגיע בפני רשות התחרות.
בצד ההקלות הרגולטוריות המשמעותיות האלה, התעצמה הרשות בעיקר בשני היבטים משמעותיים. הרחבת הגדרת המונופול מנתח שוק בלבד לכוח שוק, והגדלת רף העיצומים המנהליים ל-100 מיליון ש"ח. התיקונים הללו, כל התיקונים הללו, עברו בוועדת המיזוגים, בממשלה, בכנסת, תוך הבעת אמון מלא מצד הממשלה, מצד שר הכלכלה, מצד הכנסת, שצריך להעצים את הרשות, שצריך לחזק אותה, שצריך לתת לה שיניים, ושאפשר לסמוך עליה, גם שתדע להפעיל את הסמכויות שלה, וגם שתעשה את זה בשום שכל, במידתיות ובנחישות. אני מדגישה את הבעת האמון הזאת, גם של ועדת המיזוגים, גם של שר הכלכלה, גם של הממשלה, גם של הכנסת, מכיוון שהדברים הם בהחלט לא מובנים מאליו. כאמור, רק לפני 4 שנים נראתה תמונת הדברים שונה בתכלית. כוחה ועוצמתה של הרשות נובעים לא רק מן הסמכויות הפורמליות שמוקנות לה בחוק. כוחה של הרשות נובע בראש ובראשונה מהאמון בה, שהיא מסוגלת לפרוע את השטר, להביא משק תחרותי, מפותח וצרכני, וגם אמון ברשות שהיא לא תנצל את כוחה לרעה. וכאן המקום להביא את האמירה של דודו של ספיידרמן: With great power comes great responsibility. ההצטברות של כל היכולות של הרשות, הן בתחומי האכיפה, הן בתחומי המחקר, הן בתחומי הפיקוח על מיזוגים, הן בתחומים של קידום תחרות, מאפשרים לה לפעול לקידום תחרות ללא חת, שמירה על התחרות וקידומה. אבל בצד כל אלה חשוב גם שהרשות תנהג באחריות. ההחלטה שלנו לנהוג באחריות באה לידי ביטוי בכמה וכמה מובנים בהתנהלות היומיומית שלנו. אנחנו בודקים את העובדות בשיטתיות עד תום, ככל שרק אנחנו מסוגלים, לפני שאנחנו מקבלים החלטות. אנחנו מקבלים החלטות מקצועיות וענייניות. אנחנו נכונים לשמוע תמיד, אנחנו מוכנים להקשיב, אנחנו מוכנים לשנות את הדעות שלנו, אנחנו מוכנים להודות שטעינו ולשנות כיוון. אנחנו גם מצד שני מוכנים להילחם על מה שנראה לנו חשוב, עד בית המשפט העליון, עד הכנסת, עד איפה שצריך. ודבר אחרון, אנחנו תמיד פתוחים לשמוע ולהקשיב להצעות פרו-תחרותיות שבאות לקדם את המשק. אבל המפתח המשמעותי ביותר לעוצמתה של הרשות, ליושרה שלה, למקצועיות שלה ולעצמאות שלה, זה בית הדין לתחרות. הערכאה השיפוטית הייחודית הזאת, שפיתחה מומחיות ויכולת לבקר את הרשות ממקום של מקצועיות, ממקום של ביקורת מקצועית, זה משהו, זה העוגן שלנו וזה המגן שלנו. היא שומרת אותנו על בהונותינו, היא מכריחה אותנו להיות מנומקים ועקביים, היא הצדקה שלנו להפעיל את הסמכויות שלנו, כי יש מי שבודק אותנו ויש מי שמבקר אותנו. ההכרעות של בית הדין לתחרות הן בעלות חשיבות כפולה. הן יוצרות שכבה של ביקורת על הרשות, ובכך גם יוצרות אמון בהחלטות שלה ובתהליך כולו, וגם הן יוצרות דין. הדין הזה מדריך אותנו, מכוון אותנו, ויוצר את עולם התחרות שבו אנחנו חיים ובו אנחנו מתפקדים. כשנכנסתי לתפקיד של הממונה, דחפתי את הרשות לכיוון של צווים מוסכמים. צווים מוסכמים זה כלי נפלא משתי סיבות. קודם כל, הוא יעיל מאוד. דבר שני, אני באמת מאמינה שדברים שאפשר להשיג אותם בהסכמה ובהבנה, יש הרבה יותר סיכוי שיקוימו עד תום מאשר נורמות שנכפות על צדדים. אני בעד פשרות. זו דרך נכונה להתקדם קדימה ולהשיג מטרות ביעילות ובאפקטיביות. אבל בצד הדברים האלה, חשוב שיינתנו גם הכרעות של בית הדין לגופו של עניין.
חשוב לקבל ממנו הנחיות על גבולות הגזרה, לקבל את הקול המכוון שלו באשר לסטנדרטים, באשר לנטלים, באשר לדין הראוי. בשנתיים וחצי האחרונות ניתנה רק פסיקה אחת של בית הדין על עמדת הממונה, שהיא פסיקה שאינה פרוצדורלית ואינה אישור של הסדר פשרה. אנחנו הגשנו לבית הדין בעיקר הסכמות, וגם כשלא היו הסכמות, הן הושגו במהלך הדיון, בין אם זה קבוצות הריכוז בנמלים, בין אם זה תאגיד המחזור ודוגמאות רבות נוספות. הגיע העת לפסיקות של בית הדין ולאמירות שלו. משמעות הדבר היא שלא תמיד תתקבל עמדתנו. מן הסתם חלק מהפסיקות האלה לא יאשרו את ההחלטות שלנו. אבל ההנחיה הזאת חשובה לנו בנושאים רבים מאוד. יש מספר עניינים שתלויים ועומדים בבית הדין היום. נמל אשדוד וההחלטה בעניין ניצול מעמד לרעה שלה, חברת חשמל וההחלטה בעניין ניצול מעמד לרעה שלה, המיזוג של מזרחי ואיגוד, המיזוג של רשת 10. הכרעתו של בית הדין בתיקים האלה היא חשובה גם כדי להעניק אמון של הציבור בהכרעות עצמן וגם כדי לתקן אותנו ככל שאנחנו טועים. המשמעות של הדברים היא שלא בכל תיק נסבור שיש מקום להגיע לצווים מוסכמים. גם אם תהיה נכונות לכך מהצד השני. לא כל תיק אכיפה צריך להסתיים בצו מוסכם. ההפך, רצוי שכל חלק מתיקי האכיפה יסתיימו באכיפה של בית הדין. המשמעות הנוספת היא שאנחנו נעשה כמיטב יכולתנו, ככל שהדברים נוגעים לנו, להגיע להכרעות מהר. התופעה שבה עררים מוגשים חודשים ארוכים אחרי שהתקבלה החלטה, והכנת התגובה מטעמנו עורכת אף היא חודשים ארוכים, היא תופעה לא רצויה. אנחנו צריכים לדאוג לדיונים מהירים, הכרעות מהירות, גם כדי שהביקורת על ההחלטות שלנו תהיה אפקטיבית, וגם כדי לייצר התפתחות של הדין, בעיקר בנושאים של מונופולים, ששם התקדימים הם מעטים במיוחד, והרשות תעשה כל מה שנחוץ מצידה כדי להגיע למצב הזה. בצד הרפורמה שהיא הגלוי והחיצוני, הרשות עברה גם במהלך שנת 2018 שינוי מאוד משמעותי, שינוי מבני בעבודתה, ואני רוצה לנצל את הבמה פה היום כדי לספר לכם גם על השינוי המבני שעברנו ועל המשמעויות שלו ואיך הוא מנסה לבסס ולקדם את הדגשים שלנו. באוקטובר 2018 הקמנו מחלקה חדשה ברשות, מחלקת שווקים ברשותם של אוריאל סיטרואן ואלעד מקדסי. המחלקה הזאת מורכבת מ5 צוותים שבכל אחד מהם עובדים כלכלנים ומשפטנים, זה לצד חברי. 5 הצוותים, צוות מזון, צוות תקשורת, צוות תחבורה, צוות אנרגיה וצוות פיננסים, מתמחים כל אחד בענף תעשייתי, והם אמורים להיות העיניים שלנו, האוזניים שלנו והידיים שלנו בשטח. כל צוות באשר לענף שלו. הצוותים הללו יהיו אחרים לבחון את העסקאות, המגיעות לפתחה של הרשות ונוגעות לענף שלהם. המחלקה הזאת תהיה אחראית גם לנושאים של קידום תחרות, או מה שאנחנו קוראים במילים הפנימיות שלנו ברשות, אדווקסי. ההבנה שלנו היא שקידום של רפורמות תחרותיות וייעוץ מוצלח למשרדי ממשלה מחייב התמחות ענפית והיכרות ענפית. ולכן ראוי שהנושא הזה יטופל על ידי מחלקת שווקים מתוך המומחיות הענפית שלה. המחלקה המשפטית, הצוותים המנהליים שלה, לקחה על עצמה את האחריות לאכיפה המנהלית, וכן את האחריות לכל עבודת הליטיגציה של הרשות בהיבטים המנהליים, שזה בראש ובראשונה ייצוג הרשות בבית הדין לתחרות. המחלקה הכלכלית אחראית על קידום המחקר הכלכלי, בסוגיות שבהם החלטנו להעמיק את ההיכרות שלנו ואת הבדיקה שלנו. כמו כן, חטיבת הכלכלן הראשי מעניקה לנו תמיכה כלכלית בתיקי האכיפה שמתנהלים על ידי המחלקה המשפטית, שדורשים הרבה מאוד פעמים ניתוח כלכלי מורכב, וכן נותנת תמיכה כלכלית בכל המיזוגים המורכבים ותיקי הייעוצים המורכבים שאנחנו מתמודדים איתם. אנחנו באמצעות השינוי המבני הזה מבקשים להשיג כמה מטרות שעמדו לנגד עינינו.
קודם כל, אנחנו יוצרים עבודה סינרגית יותר בין משפטנים וכלכלנים על תיקים מורכבים של בדיקות עסקאות וקידום תחרות. אנחנו מפנים את הזמן של המחלקה המשפטית לעסוק באכיפה מנהלית, בצורה אינטנסיבית, וליצור פיתוח של תורה של אכיפה מנהלית. זה תחום חדש יחסית לפעילותה של הרשות, ואנחנו עדיין נמצאים שם בעקומת למידה תלולה. אנחנו גם מפנים את הזמן של הצוותים הענפים והמקצועיים לעסוק בקידום תחרות. מזה 3 שנים אני מקדמת אג'נדה שתפתית את הכמות של עיסוק שלנו בפיקוח על עסקאות שלא פוגעות בתחרות, פיקוח על עסקאות אקס אנטה, ותגביר את העיסוק שלנו באכיפה מנהלית, אכיפה פלילית ובאדווקסי, קידום תחרות. ב3 השנים הללו הגענו להישגים משמעותיים, וזה יהיה כיוון גם מכאן והלאה. יותר יוזמות לקידום תחרות, יותר אכיפה פלילית ויותר אכיפה מנהלית. השינוי המבני של הרשות נועד לייצר לצוותים השונים מומחיות בתחומים האלה ולייחד זמן ומשאבים למשימות החשובות האלה. לכן אני רוצה להקדיש כמה מילים על כל אחד מהנושאים האלה. קודם כל לנושא האכיפה מנהלית. בהקשר הזה אני רוצה להתייחס לסוגיית העיצומים המנהליים. הליך התיקון של הכנסת, שעבר בכנסת, של העלאת רף העיצומים המנהליים ל-100 מיליון ש"ח, וההידברות שהייתה לנו עם חברי הכנסת תוך כדי הליך החקיקה הזה, נתנה לנו רוח גבית. לנו היה נראה שיש קונצנזוס בין חברי הכנסת והבנה מלאה שהרף של 24 מיליון ש"ח הוא רף שמיטיב בראש ובראשונה עם החברות הגדולות במשק, והוא רף שהופך את ההפרה לפעמים לממש הפרה כדאית. היה נראה שחברי הכנסת משוכנעים לחלוטין מהעניין הזה, ואם הם היו מוטרדים ממשהו, זה היה בעיקר מהיבטי הביקורת ואופן הביקורת על החלטות מנהליות שמתקבלות ללא דרג שיפוטי. בהקשר הזה אני חושבת שהכנסת השתכנעה שבית הדין לתחרות מהווה ערכאת ביקורת מתאימה ומספקת בהקשר הזה. אבל אני רוצה רגע דווקא לחזור לרוח הגבית שקיבלנו. דווקא משום הרוח הגבית הזאת, ומתוך הקונסנזוס, שבהחלט 100 מיליון ש"ח זה סכום שכאשר יש תאגיד גדול שמפר הפרה חמורה את חוק ההגבלים העסקיים, זה סכום שראוי להשית עליו, דווקא מתוך הרוח הגבית הזאת, החלטנו להעמיד לשימוע ציבורי גילוי דעת חדש בנושא עיצומים מנהליים, שמשנה את שיטת החישוב של העיצומים המנהליים. מכאן ואילך, אנחנו הוצאנו את זה לשימוע ציבורי ולהתייחסותכם, מכאן ואילך, החישוב של העיצומים המנהליים יעשה על פי רף של 8% ממחזור המחירות של חברה. זה יהיה הרף הקובע, 8% מהמחזור. על פי זה אנחנו, מתוך הרף המקסימלי הזה של 8%, אנחנו נקבע כמה הראה פגיעה בתחרות או פוטנציאל של פגיעה בתחרות, מה ההיבטים שמעצימים את ההפרה ומעצימים את החומרה, מה ההיבטים לכולה, ורק אם אחרי כל ההתייחסויות האלה נגלה שאנחנו עומדים על מעל 100 מיליון ש"ח, נקטום את העיצום ל-100 מיליון ש"ח כמצוות המחוקק. השינוי הזה בצורת חישוב העיצומים המנהליים הוא שינוי שמקשה ומכביד את הדברים על החברות הגדולות במשק עם המחזור הגדול. אנחנו מודעים לעניין הזה, אבל אנחנו חושבים שזה הולם היטב את עמדת המחוקק. אני מניחה שאתם תשמעו על הדברים האלה קצת יותר בשיחה שתנהל פה היועצת המשפטית של הרשות, מיכל כהן. הנקודה השנייה שבה אני רוצה לדבר על אכיפה מנהלית, זה נושא המונופולים. הגברת האכיפה נגד מונופולים היא מהלך אסטרטגי עבור הרשות. מדובר בפרקטיקות שלאורך שנים הוזנחו ולא זכו לטיפול אכיפתי, ואנחנו מגלים שכל תיק אכיפה בתחום הזה פותח לנו עולם תוכן אחר ואתגרים אחרים. לכן האכיפה נגד מונופולים לא תופסק. בימים אלה אנחנו פתחנו בבדיקות מנהליות בנוגע לאכיפה כנגד 2 מונופולים נוספים, והאכיפה נגד מונופולים תתרכז בראש ובראשונה נגד מונופולים שלהם יש כוח שוק. בסופו של דבר, זאת התופעה שרשות התחרות מבקשת להתמודד איתה, כוח שוק. ולכן האכיפה תעשה נגד מונופולים שמחזיקים כוח שוק. מגזרים שהיו חסינים עד היום מפעולות אכיפה נגד מונופולים, משום שלא החזיקו בנתח שוק של מעל 50%, עשויים למצוא את עצמם עכשיו
חשופים להליכי אכיפה מנהלית. הדוגמאות הבולטות לכך הם תחומי הבנקאות, תחומי הקמעונאות, חברות הדלק, חברות הגפ"מ. כמה מילים על נושא קידום תחרות ואדווקסי. הזכרתי כבר כמה פעמים את החשיבות שאני רואה במעורבות של רשות התחרות בעבודה הפנים-ממשלתית בזמן אמת, בזמן שההחלטות מתקבלות. אנחנו נפנה היום, במהלך היום, זרקור לעבודה הפנים-ממשלתית באמצעות שלוש סקירות קצרות שיינתנו לנו על תחומים שבהם הרשות התעסקה בייעוץ פנים-ממשלתי. אבל אני רוצה רגע לנצל את הבמה הזאת כדי להסתכל על עבודת קידום התחרות והאדווקסי שלנו במבט מלמעלה של אלף רגל. זאת עבודה שמחייבת את הרשות למיומנויות שונות ממה שהיא הייתה רגילה בעבודה המסורתית שלה, של בדיקת עסקאות ושל אכיפה. החששות התחרותיים הם אותם חששות תחרותיים, הניתוח התחרותי הוא בדיוק אותו ניתוח תחרותי, אבל העבודה היא שונה בתכלית. והסיבה לזה היא שאנחנו פועלים מכוח סמכויות בלתי פורמליות. אפילו כשרגולטור חייב לבוא ולהתייעץ איתנו, מכיוון שהוא מחויב על פי חוק הריכוזיות לבוא וליטול את עצתנו, בסוף אנחנו רק מייעצים ולא יותר מזה. ואנחנו עושים הרבה עבודה של קידום תחרות גם מעבר לסמכויות שיש לנו על פי חוק הריכוזיות. הסמכויות שלנו הן בלתי פורמליות, אנחנו צריכים להיות משכנעים ואנחנו צריכים להיות יצירתיים. ולכן, אם לא נהיה משכנעים ויצירתיים, גם לא יהיה לנו מקום ליד השולחן ואנחנו נמצא את עצמנו דחוקים מהשיח הפנים-ממשלתי. לכן, בשנה האחרונה, אנחנו הקדשנו הרבה מאוד תשומת לב לפיתוח של היכולות שלנו והתורה שלנו בתחום של עבודת קידום תחרות ואדווקסי. עשינו מאמץ גדול ללמוד מניסיונן של רשויות תחרות ולהתייעץ איתם על איך עושים את זה. עשינו מאמץ לפתוח שיח פתוח עם רגולטורים אחרים על הנושאים הללו, ואפילו לקחנו קורסים והכשרות בניסיון ללמוד איך עושים אדווקסי בצורה אפקטיבית. גם בתחומים האלה צפויה שנת 2019 להיות שנה של הגברת מאמץ. שני נושאים משמעותיים כבר מצויים בליבת ההתייעצות שלנו עם משרדי ממשלה רלוונטיים, התחרות בתחומי הבנקאות וטיפול בחסמים התחרותיים שיוצרים הבנקים, והטיפול בתשתיות תקשורת ופריסתן, נושא שבו המשק הישראלי מצוי הרחק מאוד מאיפה שהוא היה צריך להיות בו. אז מה צפוי לנו בשנת 2019? רשות התחרות מגיעה לשנת 2019 כרשות חזקה שבפניה אתגר ליישם ולהטמיע הרבה חידושים ושינויים. השנה אנחנו צפויים לפרסם גילוי דעת על כוח שוק, גילוי דעת מתוקן על עיצומים מנהליים. השנה אנחנו מתכננים להתקין תקנות מיזוגים חדשות שיעלו את רף ההגשה ל-20 מיליון ש"ח לכל תאגיד וירעננו את פסי ההגשה הקיימים. אנחנו נקדיש יותר תשומות לתחומי אכיפה מנהלית וכמובן בראשם אכיפה נגד מונופולים. אנחנו נקדיש יותר תשומות לקידום תחרות, בעיקר בניסיון להגיע מוכנים עם הצעות רפורמה לממשלה חדשה שתקום, וכמובן שם חדש, אתר חדש ולוגו חדש שאותו אנחנו מציגים היום לראשונה בכנס הרשות. אז השנה הזאת צפויה להיות יותר מאתגרת ויותר מעניינת מקודמתה. לפני שאני אגיע למילות הסיום, אני רוצה לומר, העבודה של רשות התחרות נעשית באקוסיסטם של שירות המדינה. אנחנו מקבלים הרבה מאוד תמיכה מהרבה מאוד גורמים שונים, שזאת ההזדמנות להודות להם, בין אם זה החשבות של המשרד ומשרד האוצר ואגף תקציבים שתומכים בנו ברמה היומיומית, בין אם זה משרד הכלכלה ושר הכלכלה שמעניקים לנו את התמיכה, ובין אם זה משרד המשפטים, מחלקת ייעוץ וחקיקה, מאיר לוין ולירון נעים שמלווים אותנו על כל צעד ושעל, ובין אם זה הפרקליטות הכלכלית בפרקליטות המדינה שמלווה אותנו בצמוד ומנחה אותנו בכל העשייה הפלילית שלנו. כל אלה מגיע להם תודה רבה מאוד על העשייה הברוכה שלנו במהלך השנה. ואני לא יכולה שלא לסיים בלי כמה מילים על כל האנשים שלא עומדים פה כאן היום על הבמה, אבל עומדים מאחורי כל הרעיונות וההישגים שהוצגו כאן היום. עובדיה המסורים של רשות התחרות.
עובדיה של הרשות, ממחלקת מנהלה, דרך המחלקות המקצועיות ועד להנהלה, הם לא רק המובילים בשירות הציבורי, הם לא רק עובדים חרוצים וחדורי מוטיבציה, הם גם עובדים שחותרים כל הזמן לשיפור. הם מוכנים להפיק לקחים, הם מוכנים לנסות דרכים חדשות, להיפתח לרעיונות חדשים. יכולותיה של הרשות לקבל על עצמה אתגרים חדשים, להתייצב בפני אתגרים קשים, נובעים בראש ובראשונה מהדלק והאנרגיה שאתם העובדים מזרימים למערכת. זה נהדר להגיע בבוקר לעבוד איתכם, להחליף איתכם דעות ורעיונות ולהיות מאותגרת על ידיכם. תמשיכו כך. ובשמי ובשם כולכם, בשמי ובשם כולכם, כל הקהל שיושב פה היום, אני רוצה להודות לכל מי שסייעו בהפקת האירוע הזה היום והצעידו את כולנו לעוטף עזה, לאייל שפירה, לנועה צבי, לסיוון קרמון ולארז אלמקייס שעמדו מאחורי האירוע הזה. אני מאחלת לכולכם, אני מאחלת לכולכם כנס מעניין, פורה ומרתק. תודה רבה.